אני פורש. כל פעם שאני מעלה סרטון, בקושי יש צפיות. נראה לי היוטיוב רוצים שאני אפרוש. נראה לי היוטיוב לא מציגים את הסרטונים שלי למנויים. יש לי 40 ומשהו אלף מנויים. אני מעלה סרטון, פחות מ-50 צפיות. לא 50 אלף, 50. זה לא הגיע לכל המנויים. כנראה יוטיוב עושה את השיקולים שלו, הוא אומר, הוא לא רווחי, אנשים לא צופים עד סוף הסרטון, לא יודע מה. לא רוצים שאני אהיה ביוטיוב, אז אני לא אהיה ביוטיוב. אני מעלה סרטון ומקבל 50 צפיות, מה זה העלבון הזה? זהו, אני פורש.